לפני שבן אדם מברך את החולה, צריך הוא לשבח את השם יתברך. שמעתם על זה פעם? מה אומר הפה ליועץ? אחרי שהוא מסיים את השבח לבורא עולם, אז יברך את החולה. הולך לביקור חולי, ולפני שאתה מברך את החולה, ברך את בורא עולם, שבח אותו. ואם לא עושה כן, אומר הזוהר הקדוש, אין ברכותיו מתקבלות. הגיע לעשות ביקור חולים, הכל טוב, זה. אומר לו, שיהיה לך רפואה שלמה, אז זה, שום דבר לא יתקבל. ככה אומר הזוהר הקדוש. לפי כך, לפני שמברך, יאמר, יהי שם השם המבורך, ברוך השם לעולם, ואז יברך את המברך. וגם צריך להוסיף שם מה שהוא יגיד, בתוך שער חולה, עמו ישראל. כן, למה אם לא מקטרגים מקנים בבן אדם הזה שהוא קיבל את השפע הזה של הברכה של אותו יהודי? מה זה ברכה של יהודי? תראה מה זה. כל המלאכים מתקנים בדבר הזה, רוצים להזיק לחולה. לכן, שבן אדם מברך איזה מישהו, אומר שאתה, שיהיה לך רפואה שלמה, בתוך שער חולה עמו ישראל. גם כתב ככה בפה ליועץ, שבא אליו אדם, מבקש ממנו ברכה, שם ידו על ראשו, ואמר, קודם כל, הקדוש ברוך הוא, בורא עולם, לך השבח, לך הגדולה, התחיל לשבח את בורא עולם, אחרי זה הוסיף גם את השם של פלוני אלמוני. מי שרוצה שהקדוש ברוך הוא יעשה לו את רצונו, ישבח ויודה לקדוש ברוך הוא על כל פרט ופרט. על ידי זה שאדם מודה ומשבח לקדוש ברוך הוא על כל פרט ופרט, קודשה ברוך הוא, עביד לקירותי, עושה לו רצונו.